צ'יטר, לא? תשמע אותי. כן, הוא צ'יטר, כן. בדוק. נו זוז, מה אתה עושה ריפורט? נו וואו. צ'יטר, בדוק. תשמע הוא צ'יטר. נודר. תשמע הוא צ'יטר. כן, בא, גם אני. גם אני. איך פגעתי? מה? איך אני עושה ביוק? מה, אני צ'יטר? הייתי מוותר לך רק כי אתה מצחיק. מה, אנשים שבנו את זה לא יודע, אומרים אני מצחיק שלקח אותך, להם. גם אני חושב שאני שומע? מצחיק. אנשים שבנו את השלדה אומרים שלקח להם איזה 7 שעות, ומישהו אמר שלקח לו 10 עד 15 שעות, משהו כזה. אז כנראה שהוא אידיוט תשמע הוא באמת. צ'יטר. כנראה שהוא באמת אידיוט. סתם, לא כאילו יכול להיות. אבא שלי קינג, אז כאילו, אני מאמין שיקח לו יחסית. תעזור לו? כן, בטח. הנה, בדיוק רשום 2 people needed. לא, איך זה לא פגע? לא הבנתי, UDQ כאילו אדמין שהוא מנסה לעשות על אספקטית או מה? כן. לא יכול להיות לך בן, כן? לא בן, מה זה? מפחד. אמא לארי קיבלתי בן.